שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב. הפעם איך שפתחנו כבר כולם בפריים, אני אפילו לא צריך להציג. דוקטור מיכאל בן ארי, מוחמד סייד. חבר'ה, אנחנו פה כדי לברר אחת ולתמיד. אני מביא לפה את מוחמד, הוא מדבר איתי על אתם היהודים והאסלאם דת השלום, ואני מביא את דוקטור מיכאל בן ארי, אומר לי יש פה סכסוך, המוסלמים רוצים לגרש אותנו. אני זז הצידה. הפתרו את העניין הזה. תגידו לי לאן הולכים, הסכסוך הדתי הזה, איך הוא ייגמר, ואגב, יכול שהוא ייגמר כשרק צד אחד יישאר פה, אבל... מיכאל. אם אתה שואל את האסלאם, זה בדיוק מה שאתה אמרת, אז רק צד אחד יישאר פה. באסלאם אין מקום באסלאם לשתי דתות. יש אפשרות לשתי דתות, יש אפשרות במצב של מה שנקרא בני החסות, האל אל דימה, שאתה תהיה בן חסות, תשלם את הג'יזיה בהשפלה, שגם כשאתה רוכב על החמור, תעשה רכיבת צד, ושתלבש איזה בגדים מסוימים שיסמלו אותך וכו'. יש כללים מאוד מאוד ברורים מאז שמוחמד כבש את החייבר, והוא לא ידע איך להסתדר שם עם החקלאות, אז היהודים הפכו להיות אהל אל דימה. נכון שהם היו קודם אהל אל כתב, היה איזה שלב כזה, אבל כשהוא התקדם יותר, וכשהוא הבין שהיהודים לא איתו, הם הפכו להיות מאהל אל כתב, מבני הספר, עם הספר. הציבור בטח יודע, אני לא יודע. אז עם הספר, הוא קורא לנו ולנוצרים, עם הספר. אגב, בהתחלה, כפי הנראה, מתוך הערכה, מתוך מה שהוא חשב, אגב, את רוב הדברים הוא שואב, זאת אומרת, הקוראן, שלא ברור כמה מתוכו זה של מוחמד, זה דברים שנשאבים הרבה הרבה מהיהדות, מהמדרשים, מחזל. ישנו תרגום מצוין של אורי רובין של הקוראן, שבו הוא בעצם בהערות שוליים מביא את כל המקורות של כל מיני אגדות ורעיונות שמובאים שם, אם זה מחזל ממדרשים כאלה, ממדרשים אחרים, אגב, גם כן מהברית החדשה, ומקורות ממקורות נוספים. אבל בשלב יותר מאוחר, כשהוא אמר, אין מקום לשתי דתות בחיים, החיג'אז, ואומר חצי האי ערב, החלק המיושב שלו, אין מקום לשתי דתות, אז הוא פשוט יהודי אל מדינה, שבעצם אל מדינה זה הייתה עיר, כן, איטריב, ככה היא נקראה במקור שלה. אל מדינה הופכת להיות מוסלמית, כשלפני כן מי ששלט בה היו שבטים יהודים, או שם שלושה יהודים, שבטים אל קיינוקה, אל נדיר ובני קורייטה, שהם היו השליטים שם במקום. בעצם היו המשפחות החזקות, אלה שבעצם ניהלו את המסחר ואת הכלכלה ואת החקלאות. בני נדיר היו מומחים בגידול תמרים, הוא משמיד אותם בזה אחר זה, בצורה מאוד מחוכמת, ולאחר מכן הוא ממשיך אל החייבר, זה מה שהערבים צועקים בהפגנות, חייבר, חייבר, יא יעוד, איך הם אומרים שם, ג'ש מוחמד זה יעוד, וכן הלאה, יש כל מיני, כן, חייבר, חייבר, יא יהודים, הצבא של מוחמד עוד ישוב, יש פה מין אמירה מאוד מאוד ברורה. כלומר, אין מקום בשבילנו. זה לא רק בשבילנו, וזה אני אשמח שמוחמד יסביר לנו. באסלאם, העולם מחולק לשני חלקים. דר אל אסלאם, לדוגמה, ארץ ישראל זה דר אל אסלאם. אנדלוסיה, יבא אומר ספרד, אין ספרד, אנדלוסיה, זה דר אל אסלאם. זה פעם היה מוסלמי, לעולם זה מוסלמי. זה לא יכול לעבור להיות בידיים של הכופרים. זה חרב באסלאם, זה חרב בליבו של האסלאם. זאת התפיסה האסלאמית הנפוצה, הנוכחת, שאין בלתה. יש, יכול להיות, לא יודע מה תכף מוחמד יגיד, אז יכול להיות שהוא ייצג את עצמו. אבל מבחינה תפיסתית, הדברים הם מאוד מאוד ברורים. יש דר אל אסלאם ויש דר אל חרב. יש את ארצות המלחמה, ארצות החרב, ארצות שצריך לכבוש אותם כדי להנחיל את השריעה על כל העולם כולו. זו השאיפה האסלאמית, זה לא רק שאיפה, זו מצווה, זו תפיסת עולם. זה, האסלאם זה דת אומה, זה לא דת של פרטים, זה דת של לאום. בזה הם דומים ליהדות. בזה הם דומים ליהדות, אבל מבחינת כיבוש העולם והנחלת האסלאם על כל העולם, זה דבר מאוד מאוד ייחודי להם, ולכן יש פה כל מיני תופעות שאנחנו רואים במאה השנים האחרונות. במיוחד ראינו את המדינה האסלאמית, ראינו את אל-קאידה לפני כן, אלו מין אידיאולוגיות שמדי פעם הולכות ופורצות, ואם אנחנו רוצים, תרשה להיות שני משפטים, הם בזה בעצם מין ניסיון להחזיר את ימי האסלאם הגדולים. לזוהרם. איך קוראים לזה? אל פותוח אל אסלאם, איך זה נקרא? כיבוש האסלאם, כיבושי האסלאם, כן? הם רוצים לחזור למקור הזה. במאה השנים האחרונות יש תפיסה אסלאמית של מדינות ערב פרטיקולרית, זאת אומרת, הווה אומר, לאומית,
שהיא לא נכנסת טוב בגרון לאסלאמיסטים שקוראים לעצמם האסלאמיסטים המקוריים. אומרים, אנחנו לא לאומיים, אנחנו דת אומה, אנחנו מדינה אסלאמית אחת. זו התפיסה של דאש, וזה אנחנו צריכים להכיר. את זה אנחנו צריכים לדעת מול התפיסות הלאומיות, נגיד מצרים, סוריה, עיראק, שזה תפיסות לאומיות. גם הם בזמנו הקימו את הליגה הערבית כחלק מההבנה שיש סולידריות בין... סולידריות ערבית, בין כל המוסלמים. סולידריות ערבית, אסלאמית. צריך להבין שיש פה שלושה מעגלים. המעגל הלאומי, המעגל הערבי והמעגל האסלאמי. אלו שלושה מעגלים, זה הרצאות שלמות, אבל בוא נתן מוחמד לדבר, אני רואה שהוא טעון עליי, אז יאללה. לא, רגע, מוחמד, אני זוכר שאמרת לי דת האהבה, דת השלום, ומצד שני סיפרת לי שכשהיית צעיר, סיפרו לך דברים שאני חושב שהשורש שלהם מגיע מהמקום שמיכאל מדבר עליו. שוב, כשאתה קורא לעבר שנים המוסלמים, אז אתה תראה שאתה, אללה שלח אותך עם חרב לערוף את הראשים של כל העולם. אבל כשאתה קורא בהקוראן ומפרש את הקוראן מתוך הקוראן, וכשאתה חוקר את החיים של מוחמד עליו השלום מהיום שנולד, עד שהוא נפטר ועד כל ההנחיות שלו לדורות הבאים מאחוריו, אז אתה תראה משהו אחר ואתה תעמוד בתפיסה אחרת. מי הוא מוחמד עליו השלום? הוא ילד יתום, נולד בלי אב, אמא שלו נפטרה בגיל שהוא היה בגיל 6 שנים, בן אדם שהוא היה רועי עיזים במכה והיה מנהל שיירת של מסחר בין חיג'אז לשם. מוחמד סלאללה עליה וסלם ביום ש... האלוהים עליו השלום, סלאללה עליה וסלם, זה מונח מוכר לכולם. ביום שקיבל... שנייה אחת שמזכירים את מוחמד, יש תמיד דברי שבח. דברי שבח והכנעה בפני השם. זה חובה וכבוד לכל הנביאים ולכל השליחים. אפילו שאנחנו מזכירים את מושי עליו השלום, שאנחנו מזכירים את אברהם עליו השלום, זה הכבוד שלנו. אני רק ציינתי, אני רק הסברתי לו, אני הסברתי לו, למה אצלך זה כל כך נדרש ומתבקש. זה כבוד לאבהות שלנו ולנביאים שלנו. אז שהוא קיבל את השליחות מהשמיים, כמו שמשה עליו השלום קיבל את התורה מסיני, באו קודם כל את המשפחה שלו ואת כל השבט של קורייש, של המכה שהוא נולד בה, והציעו לו, אם אתה רוצה כספים, קח כמה שאתה רוצה, אם אתה רוצה להתחתן, אנחנו נחתן אותך מהאחי יפה אצלנו, אם אתה רוצה להיות מלך, אנחנו נשים אותך מלך עלינו ונביא לך כתר על הראש שלך, רק בתנאי אחד, תעזוב את העניין של אל אחד ותשאיר אותנו נתבלל לפסלים שלנו. אז מה הוא אמר את המשפט הידוע לכל העולם? אם ישימו את השמש בימיני וישימו את הירח בשמאלי, אני לא אעזוב את הדבר הזה. בן אדם היה מחובר אך ורק לאלוהים, והיה סומך רק על האלוהים. האלוהים, אחרי שהוא עבר למדינה, קיבל פסוק בקוראן שאומר לו, אללה יהגן אותך מהאנשים, היו עליו שומרים מסביב לבית שלו, עם החרבות, עם הקדמות, עם הכל. יצא, פתח את הבית ואמר להם, תלכו לבתים שלכם, אני, אללה מטפל בי והוא יבטיח לי הגנה עליי. אם הוא מוציא את הקוראן הזה מאצלו, או אם הוא כותב את זה כמו שכמה אנשים טוענים, אז הוא יגיד, בטח אני צריך את השומרים האלו, הוא לא
ישרוף את השומרים האלו ויפטר אותם, הוא ישיר אותם. והבן אדם, אמרנו, נולד יתום, ונפטר חייו, שהוא בחובות, היה, בחוב, היה עליו חובות. בן אדם אין לו שום אינטרס, אין לו שום שאיפה. אבל אין לו מה? אין לו שאיפה. להיות שאיפה, להיות מלך, להיות עשיר. אני לא מצליח להבין, חמישית, תגיד לי איך הוא נהיה חייב? חמישית מהשלל הוא לקח כל פעם. חמישית, והאנשים מתוך הבית שלו, נשים שלו, קרובי משפחה שלו, שגרו אותו באותו בית, הסבירו שעברו עליהם ימים ואפילו שבועות שלמים, שאין להם בתוך הבית מה לאכול, כי היה מקבל את זה לא להכיס שלו ולא בשביל לקנות רכוש ולשכלל את החיים שלו, היה לוקח את זה בשביל האנשים שאין להם, וחלק מהם אפילו יהודים. לכן הוא לקח את סופיה, סופיה וריחנה שהוא לקח מהיהודים, גם כן זה היה חלק זה דבר אחר. במלחמה, שהוא לקח את סופיה, אישה, בחורה שנפטרו כל ההורים שלה. שהוא הרג, בוא, רק שנייה, שהוא הרג. נהרגו כל ההורים שלה. נהרגו. הוא רצח את בעלה, את אבא שלה ואת חמיה. נהרגו כל ההורים שלה, להשאיר אותה. למה הוא הרג? אחר כך נדון בזה, ונראה אם הוא צודק או הוא טועה. כן. במלחמה השנייה של האסלאם, הוא ניצח את הנביא מוחמד, כי הוא היה עם הכופרים ונלחם במוחמד. בסדר. מי הוא חאלד אבן אל-וליד? שמעת השם הזה, אל-וליד אבן אל-מוגירה? זה איש שהוא מוקולל בקוראן שלנו, ואללה מבטיח לו בקוראן, אללה מבטיח לו שישרוף אותו בג'הנם. אז חאלד אבן אל-וליד, הוא מחזיק את הקוראן שמקלל את אבא שלו, ואומר לאנשים, אתם צריכים להאמין בקוראן הזה. למה? כי זה לא קוראן שכתב אותו מוחמד, סלאלו עליה וסלאם, זה קוראן שקיבל אותו מהשמיים, שאלווליד אבן אל-מוגירה, שהוא מדבר ערבית ויודע את כל העושר של השפה הערבית, ויודע כל השורשים של השפה הערבית, לא יכל לטעון בעוד אחד בספר הזה. אז מה הוא אמר? אמר זה קסם. אמר זה קסם. אתם עושים פה דין על הקוראן, אבל אנחנו באמת... מה כתוב? קודם כל. מה כתוב? כל הקוראן מלא... אתה טוען שהקוראן מסית נגדכם. תעזוב. מוחמד. פרשני הקוראן, אם הם מסיתים, זה הדעה שלהם. זה לא פרשנים. בהיות בר אלוהיך על המלאכים. הנני איתכם, רק שנייה אחת. וחיזקתם את המאמינים. כי אתם עושים פה ויכוח על מוחמד. הנה הפלא, אני מקריא לך. אנחנו נתחיל מהתחלה, מהבסוג הראשון. מהתחלה שהוא קורא ליהודים בני העמלה. מהבטיחה. מלפתיחה. מלפתיחה. בוא נקרא מלפתיחה. בוא נראה מה כתוב בפתיחה. רגע, מיכאל. לפעמים 50. מיכאל, תהיה איתי רגע. כן. אתם מדברים ביחד? לא שומעים אתכם? אני מנסה גם להכניס מה שאתם לא שומעים אותי. ביחד לא נדבר. אי אפשר לשמוע את זה. ביחד לא נדבר. הם שם בקונטרול לא שומעים אותנו. בסורה של אל-פתיחה. אבל מה שחשוב, רגע. אנחנו נתחיל לדבר על מוחמד, אין בעיה, נעשה את זה עוד פעם ועוד פעם. העניינו שאנחנו כאן ועכשיו, הר הבית, רמדאן, הכל הולך להתפוצץ, עשן, מלחמת דתות. איפה אנחנו? לאן זה הולך? שמעת את מיכאל מה הוא אומר? מלחמת דתות לא תהיה. על הארץ הזה יחיו ביחד את המאמינים באל אחד, והתאחדו בני אברהם, שהם בני ישחק ובני ישמעאל, ויגיעו למסע מתן במערת המכבלה, ישבו שם,
ויסכימו ביניהם כל הדברים, משהו זה שייך לאלוהים, אם זה מהיהדות או אם זה מהאסלאם, אז יקבלו אותו שניהם. אבל איך זה מסתדר עם התפיסה הזאת שאומרת על מקום לכופרים? אין תפיסה, זה מסיתים, זה אנשים, עם כל הכבוד. את מי? אתה לקחת מחקרים, אתה בעצמך לא חקרת את הקוראן. אם חקרת הקוראן היית צריך להתחיל מההתחלה, מאיל פתיחה. אני רוצה להתחיל אותך מההתחלה. אני מכיר את ההתחלה. הנה בבקשה. אני מכיר את ההתחלה. בבקשה, אחרי שאנחנו... אשר לא אחרון עליהם. מי זה אלה שאחרון עליהם אם לא היהודים? אחרון עליהם. רגע, לפני, מה אנחנו מבקשים מהאלוהים? אחרי שאנחנו הכרנו באלוהים, שהוא הרחמן הרחים אל כל העולמים, מה אנחנו מבקשים ממנו? נחנו באורח מישרים, אורח אלה אשר חנות אותם, אשר לא אחרון עליהם. רגע. שנייה אשר, אחת. אתה לא נותן להשלים משפט. אשר מה? אתה לא נותן להשלים משפט, אני אשלים לך את המשפט. הוא אומר, נחנו באורח מישרים את מי? אלה אשר חנות אותם, הווה אומר האסלאם, אשר לא אחרון עליהם. אז מי הם? מי הם? המוסלמים? מי זה? מי? לא. אחי, לא, תבדוק, תתקדם, תתקדם, מי שנתן להם, מי שהמילה הזה... מי זה הטועים? מי זה אשר לא אחרון עליהם? מי זה הטועים? אשר לא אחרון עליהם ולא מן הטועים, מי אלה? אשר לא אחרון עליהם ולא הטועים. לא מן הטועים. אני מכיר ביהודים, אבל בבני ישראל, מבני ישראל, יש הרבה, שהם מקוללים, שאללה קילל אותם, והנביאים של ישראל קיללו אותם. האלו שהתבללו לעגל זהב במדבר סיני, האלו שחרגו את קודשת השבת, ואללה הפך אותם. הפך אותם לקופים ולחזירים. האלו הם מקוללים בכל ספר ובכל דת ועל לשון כל נביא, אפילו נביאים בני ישראל. אבל האלו שמאמינים באללה אחד יחיד, שהוא בשמיים, האלו הם אחים שלי באמונה. האלו שהם אללה אוסף אותם מכל העולם, ומביאו אותם לארץ הקדושה. יש לי שאלה, גם אם הם לא מקבלים את מוחמד כנביא, גם כן הם לא... לא חייבים לקבל אותו. כן? לא חייבים לקבל, זה בקוראן, לא חייבים, אפילו מוסלמים, אפילו הילדים שלי לא חייבים לקבל את מוחמד, ולא חייבים... לא, מה החלק השני של השוהדה? תגיד, לא אללה בלה אללה, ומה המשך? لا اله الا الله محمد رسول الله زي المسلمين شي انت רוצה להשתייך לדת האסלאם אבל אם אתה אומר רק באח لا اله الا الله אסור למוסלמי שישפיל אותך אפילו שיעליב אותך אסור למוסלמי מה אתה אומר? זה האסלאם שאני מכיר אותו, לא הקוראן. אני לא נולדתי אתמול, מוחמד, אני לא נולדתי אתמול. גם אני לא נולדתי אתמול, אני נולדתי מה זה האלל דימה? לפני 1400 שנה. מה זה האלל דימה? אהל דימה זה התיאור הכי יפה בכל העולם. אתה לא תמצא תיאור, אתה לא תמצא תיאור בשפה הערבית יותר יפה מאהל דימה. למה? אהל דימה זה האנשים שהם בחסות ובחסינות של האלוהים. תודה רבה באמת. שאני משלם את הג'יזיה וצריך להיות בהשפלה. שאתה משלם את המסים. את המסים שמוטל על מי שלא מוסלמי. למדינה החזקה. בהשפלה. שניצחה את כל העולם. אפילו שניצחה את הרומאים ואת הביזנטים. שהרסו לך את הבית שלך. את האלו שגורשו אותך מהארץ הקדושה, את האלו שעשו ממך עבדים ומכרו בך וסחרו בך. טוב. זה האסלאם שהוא ניצח את כל העולם. בוא נקרא ניצח... את האסלאם. אני רוצה לקרוא לך מהאסלאם. הרגו את המשתפים, כן? משתפים, אגב, גם היהודים נחשבים משתפים, כי הם הולכים על בני עוזייר. כן. בכל מקום אשר בו תמצאו, לא יהודים. משתפים נוצרים? נוצרים. הרגו את המשתפים בכל מקום אשר בו תמצאו, ותפסו אותם, אני מדבר לך סורת התשובה, ותמסו אותם, וכתרו אותם, וערבו להם בכל אתר ואותר. ואולם הם יחזרו בתשובה, ואומר, יקבלו את האסלאם, ויקיימו את התפילה, ויתנו זכת, כן? שלחו אותם לחופשי, כי אללה מחול ורחום. אחר כך, אלחמו באנשים אשר אינם מאמינים באללה, ולא ביום האחרון, ואינם מקדשים אשר קידשו אללה ושליחו, ואתם מחזיקים בדת האמת, אלה בהם אשר ניתן להם הספר,
יתנו את הג'יזיה מידם ובצידוק הדין, ועכשיו הג'יזיה ניתנת בהשפלה, ניתנת על ידי כך שאתה מכה את היהודים, ויש שם כל מיני כללים. את האלו שהם כופרים, לא את האלו שהם מאמינים. לא, לא. את האלו שהם מאמינים, את האלו... את אלה הורגים, את אלה הורגים. קאטלו לדינה לא יאמינונה בלאהי ובליום אל-אחר. תתרגם, תתרגם. לחמו במישהו, לחמו במישהו, לא מאמין באלוהים ובהיום האחרון. ומי שלא... מי אהל אל-כתב? ומי שלא, ומי שלא... ומי שלא, הם האחים שלנו. הם חיו איתנו, הם קצבת הזקנה הראשונה בתאריך העולם. זה נתן אותה החליפה השני, עומר בן אל-חטאב, ליהודים הזקנים שהיו חיים במדינה. איזה יהודים חיו במדינה? השמידו כל יהודי המדינה. לא השמידו כל היהודים. לא השמידו כל היהודים. היהודים נשארו, היהודים נשארו, היהודים נשארו עד החליפה השני, עומר בן אל-חטאב. ויש איזה סכימים. פה אתה טועה, פה אתה טועה. גם בחייבר. רק בחייבר, וגם אז עומר אבן חטאב נותן את קצבה זקנה ראשונה, תיאר את החייבר מיהודים. מוחמד השאיר אותם, ועומר אבן חטאב השמיד אותם, ואז הוא קיים את הדין שלא יהיה בחיג'אז שתי דתות. זאת האמת, זה הסיפור האמיתי. ושנייה אחת, מה קרה? בוא תספר לנו, בוא תספר לציבור, מה קרה לבני קורייטה? מה קרה לבני קורייטה? כן, מה אתה, אתה, כאילו אתה עושה לי את הסיבור הזה, מה יקרה עכשיו לבני מחמוד שהם יושבים עכשיו בגבול לבנון, בוא נגיד, ובגבול ביר שבע, ויבגדו במדינה, ויסכנו את החיים של כל אזרחי המדינה, בני קורייטה, ביום של מלחמת התעלה, רצו לבגוד בנביא שלנו אחרי שיפתחו לו, שהם לא יפתחו את השערים של החומות שלהם ולא יכניסו את הצבא שבאו להשמיד את כל תושבי המדינה. זה סיפור. לא, לא, זה לא סיפור, זה לא סיפור. זה חוק, זה החוק, זה החוק של המדבר, זה החוק של המדבר הערבי. מישהו יבגוד ויסכן את החיים של האזרחים החפים מפשע. מוחמד סלאלה עליו סלאם והחברים שלו חפרו תעלה מסביב לכל העיר שלהם. ישבו ברעב, התאמצו בשביל זה כדי להגן. כדי להגן על התושבים ועל האזרחים. ומה? בני קורייטה, בני קורייטה, מוחמד, מוחמד, רגע, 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 אפשר להמשיך עם זה, מיכאל, אפשר להמשיך עם זה. בני קורייטה שהם בגדו בו את כל הבגידות הגדולות שלו, ואז נספר, בוא נספר, יושב מוחמד, עלי שוחט שמה, עורפים את הראש, לכל הגברים, לא לכל הגברים, לכל הילדים שהיה להם שערות בבית השכי, את כל אלה, את כל... זה משהו חדש, אבל... זה משהו חדש. זה אומר, זה הפתעה, משהו שלא קרה אף פעם. אנחנו לא רואים את זה. לא, בשום אופן. אבל אני רוצה לשאול. אין דבר כזה, אין דבר כזה. אני רוצה רגע להביא אותנו, מיכאל. מיכאל, מה? אני רוצה להביא אותנו לימינו. אני שמעתי פה ככה, אני הקשבתי, ואני לא יכול להתערב פה בשיחה הזאת, אבל... אנחנו מדברים פה על כך שאת היהודים המאמינים שמקבלים את אללה, לא הורגים, לא הורגים. הנה היום, רוב הפיגועים, אני מסתכל על ימינו, אני רואה מה יש לפניי. רוב הפיגועים היום מכוונים חרדים. מזהים חרדי, יודעים שהוא יהודי, בוודאות שם אין ספק. אנחנו רואים בירושלים כל הפיגועים האחרונים. עכשיו, זה שוב, זה אנשים שלא מקבלים את מוחמד מבצעים את הרצח, זה אנשים שהם... האנשים האלו שמבינים את הדת שלהם, דת האסלאם, מבינים אותו בטעות. כמו שאתם מבינים אותו. אז אולי... כמו שאתם ילמדתם אותם אותו. אני לא מלמד קוראן, הישראל לא מלמד קוראן. זה הדברים, זה הדברים. שהכניסו אותם לאסלאם. מוליך שולל, מוחמד, אתה מוליך שולל. אני רוצה להגיד לך... לא, אולי הקוראן לא מתוקשר טוב לציבור. אדון מיכאל, אנחנו באסלאם, יש לנו תבנית כזה, מסגרת קטנה, יפה כזה, חמודה. אללה אומר למוחמד, סלאלה עליו סלאם, לא נשלחת אלא רחמנות לכל העולם. אז אני אקרא לך. כל דבר, כל דבר חוץ ממסגרת הרחמנות, כל דבר חוץ ממסגרת הרחמנות, כל דבר שאין בו רחמנות, זה לא משליחות מוחמד. בוא נקרא בקוראן, בוא נקרא בקוראן, סורת הסעודה מן השמיים, סורת אל-מיידה, סורת השולחן. היהודים אומרים, אללה כבול יד, ידיהם כבולות וארורים הם.
היהודים, לא אלה שעובדים לעגל, כמו שניסית קודם להגיד לי. ארורים הם היהודים, על אשר אמרו כי ידע על הפשוטות להעניק אשר ירצו. מה שיורד אליך מריבונך, מוסיף לרבים מהם ירידה וכבר, לכן זרענו איבה ושנאה ביניהם עד יום תחיית המתים. בכל עת שהם יעבירו יש מלחמה, מחבא אותה הלאה, לכן הם נסים לארץ, למלא את הארץ שחיתות. אנטישמיות קבועה. קבועה נגד היהודים. המאמינים נלחמים בשביל אללה, ואילו הכופרים נלחמים בשביל הטעות. על כן נלחמו בחברי השטן. בחברי השטן. תבדיל בין היהודים לבין בני ישראל. מה להבדיל? למה להבדיל? תבדיל בין היהודים. מה להבדיל? תחפש בקוראן המילה עצמה, אתם מהפכים את המילה, בני ישראל יהודים. לא כל בני ישראל יהודים. יש בבני ישראל כופרים שהם לא מאמינים באללה ולא מאמינים בישראל ולא מאמינים במשה ולא מאמינים בתורה. יש מבני ישראל. בני ישראל זה שבט, זה לאום. תבדיל בין בני ישראל לבין היהודים. אינה לדינה אמנו, אללה בכל מישהו מאמין באללה. יהודים, נוצרים. אינה לדינה אמנו, נוצרה וסבין. מישהו מאמין באללה, אין עליו שום פחד. אין עליו, אין, שהוא לא יכעס, שהוא לא ידאג. אללה מוכיח לו את גן עדן. זה מה שהוא אומר ליהודים ולנוצרים, מישהו מאמין באל אחד יחיד בשמיים. זה הקוראן, מישהו, אני מכיר אותו, ואני רוצה, שכולם ילכו לפי הקוראן הזה, כי מה זה מביא לך? לא, שנייה אחת, שמענו אותך, שנייה אחת. אני אחת. אם לא תלכו לפי... תן לי להשלים. אני אגיד משפט אחד. תשלים משפט אחד, ואנחנו ממשיכים. יש לנו עוד נושא אחד שאני רוצה לברר. אני אומר שמי שלא יקבל את האסלאם, אז הדין שלו, כן? אני אטיל למה בלבבות הכופרים, ואתם אקום על צווארם וחתכו להם כל איבר, ואומר, כל זה קרה לכופרים, משום שהם התנגדו לאללה ולשליחו. ואומר, מי שמתנגד לאללה ולשליחו. אתה לא כופר, אני לא רואה אותך כופר. אתה לא רואה אותי כופר. אתה מאמין באל אחד יחיד בשמיים, ומאמין ביום, ביום האחרון. אני לא רואה אותך כופר. אני לא רוצה לעשות אותך כופר. סורת המלכוח. לא אני המצאתי עצמי כופר, אני לא כופר. אני אומר את זה ככה. אבל אני מדבר על האסלאם. האסלאם תופס אותי. מיכאל, אתה לא כופר. אתה יהודי שמאמין באלוהים וכל השאר כוחים. כל יהודי, כל יהודי. מה צריך לעשות לי? חייבים להבין. עונש קשות. אל תקחו את היהודים ואת הנוצרים לבני ברית. הם בני ברית לזה לזה. סורת אל-מיידה, סורת השולחן. אני חושב מוחמד שהנקודה שהעברת ברורה. תודה שהייתם איתנו. מוזמנים להמשיך ולצפות באתר האינטרנט, ערוץ היוטיוב. תודה והמשך יום טוב.